טיפ של אלופים, אני מאוד אוהב להסתכל על הגיטרה בתור כלי שהוא גם יודע לנגן נמוכים וגם לנגן גבוהים. הרבה מאוד אנשים לא יודעים את העוצמה שיש בחלקים הנמוכים של הגיטרה ולא מנצלים אותה מספיק. אז בואו ניקח לדוגמה את השיר איזה עולם של טיפקס מהסדרה שמש מי שראה, והוא מורכב משני אקורדים בעיקר, שזה אקורדים G ואקורדים CM. התפקיד בשיר ישר מצלצל מוכר לכל מי שמכיר וזה נשמע ככה. אוקיי, יש לנו פה ארפג'יו של אקורד מז'ורי ועוד ארפג' של אקורד מינורי. CM. בשתי מילים, מה זה הדבר הזה? אני בעצם לוקח את האקורד ומפרק אותו לצליל הראשון, השלישי והחמישי בסולם. בעצם מזה בנוי אקורד משולש, אני פשוט מנגן את הצלילים האלה, 1, 3, 5, וגם במינור. אוקיי, אז בואו תשמעו איך זה נשמע ביחד עם המנגינה, וכמה זה כל כך הרבה יותר מגניב מלנגן רק את האקורדים. אייל, אתה נותן לי במלודיה? בדוק, אחי. יאללה, פצצה, ושימו לב איך אחרי זה גם מסתעף לעוד אקורדים מורכבים, וזה נהיה עוד יותר מגניב. אז זה נשמע ככה. 1, 2, 3. אז זהו לשיעור הזה חברים, תנסו לקחת שירים שאתם כבר מכירים ולנגן אותם בליין בס כזה במקום אקורדים ותהיו הרבה יותר מעניינים. נתראה בשיעור הבא, יאללה ביי.